אוי, אני עוד טיפלתי בקול שלו, מה יש לי? נו באמת שחר. בוא ניתן הכל יותר אנושי. שלום. אני ליבי. לא. שלום. אני ליבי. שלום. אני ליבי. שלום, אני ליבי, החבר הכי טוב שלך. במה אוכל לעזור? היי ליבי, היי! איך אתה בחישובים? מצוין. לפי החישובים שלי, אתה צריך חיבוק. היי ליבי! היי! אתה מבין בעיצוב? אם מישהו עצוב, אני יודע לרקוד ריקוד שמח. היי ליבי! היי! אתה יכול לחזות את מזג האוויר? התחזית להיום? חיוך גדול! טומי, זה בדיחה, נכון? בדיחה, בשמחה. למה שרה אימנו פתחה עמוד אינסטגרם? למה? כדי שאברהם, יצחק ויעקב. זה מה שיודע לעשות, טומי? לספר בדיחות? לא רק, אני יודע גם להוסיף צבע לעולם. טומי, מה זה? הוא אמור להיות העוזר האישי הכי טוב שיש. הוא החבר הכי טוב שיש. תסתכלו. חברות 100, נדיבות 100, אהבה 100. רציתם שנבנה את העוזר האישי הכי טוב? יותר טוב מזה? אין. שיר מספר 5, ליבירן. תנו לי קשת בשמיים שתצבע לי את היום. זה נדמה שכבר שכחנו שהגענו לאיזשהו חלום. כי מה זה שווה לצאת אל הדרך בלי לשיר על אהבה. אז תרגלו הזמן הוא יקר כרגע אפשר פשוט ליהנות ולשמוח בלי שום לחשוב לראות מקרוב שיש ביום הזדמנויות לבחור את הטוב. תנו לי רוח שסוחפת מלטפת שהמצאות לכיוון החיים הם דלת מסתובבת. אז אם נתקעתם תסתובבו. זה שווה 2019. 2019. גם דומה ל-2019. זה דומה נכון, זה דומה למאי. סחליף עם השיר, נמשיך את הרצף עד שיום חדש יאיר. תנו לי את הקצב, מימי סחליף עם השיר, נמשיך את הרצף עד שיום חדש יאיר. אז תרגלו בלי לחשוב
מה? תפסיק לשאול אותי כל 5 דקות? אולי אני אצליח להתקדם. מלכה, תגיד משהו לאחותך. מחר מציגים את כל ההמצאות ורק אנחנו לא מוכנים. אולי נמציא משהו משלנו? למה אנחנו חייבים גם לעשות עוזר אישי? כי אנחנו רוצים לנצח. כן, מיקי, כבר סיימתם את העיצוב שלכם לעוזרת האישית שלנו? עבדנו על זה עד 6 בבוקר. יפה ברמה של... מי עכשיו זה שיש? תאכל בבקשה, אמן! אמן. 3, 2, 1, וואו! הפרצוף של מלכה! עם השיער של מאיה. אנחנו קוראים לה? מאי מלכה. על זה עבדת אמרת שלך בבוקר? 6, 7. אתם ילדים? אנחנו חייבים לעבוד, זה לא זמן ליהנות. נו, די, מאיה, מה הלחץ? תמיד יש זמן ליהנות. יש. שיר מספר 6 קווין רובין וקיפמן שידון. למה לעשות היום אי אפשר לעשות בכלל? תעשי טובה תגידי כשמגיע הסוף. למה רציני אני לא רוצה כבד כי זה לא קל. בואי נעשה קצת רעש. אני רוצים, וזה בסדר. יוצאת מהמסגרת, אומרת לי קצת אחרת. אתם אותי, אותו אתם של 2000 אתם הנבחרת. אם כבר בוא לא נדאג מה יבוא מחר. אף פעם אצלנו לא מאוחר. לא משנה מה יהיה. חיזוק חזק זה ממש מדבר. תעשו חזק כי זה ממש מדבק. אנרגיות ונדיר. שראש העיר. קוראים לי בלגן. נעים להכיר. כולם פה יודעים שאת אחות של יד מלא. ואם את בלגן אז זה בדיוק ב-DNA. לא משנה מה יהיה. חיזוק חזק כי זה ממש מדבר. איפה קוראים לה? איפה היא? כי זה ממש מדבק. תעשו חזק כי זה ממש מדבק. תעשו חזק כי זה ממש מדבק. תלמידי מנג'ר, נא להתכנס ברחבת הקמפוס. המסיבה השנתית מתחילה. בבקשה, בוס. תודה, קלוד. תלמידות ותלמידים, מי הכי נסיך? המנהל מוסר לי החתיך. קלוד, מה זה? אוי, סתם, זה סתם שיר שכתבתי. הנה. תודה. תלמידות ותלמידים, אחרי חודשים של עבודה קשה, הגיע הרגע לחשוף את ההמצאות שלכם. המנהל מוסרי ואני כמובן נהיה שופטים, וזכרו, חישבו גבוה ואל תיתנו לאף אחד לעצור אתכם. אלא אם אתם במעבר חצייה, או בבידוק בנתב"ג, או אם הלכתם אמרו לך שוש, אנחנו מתחילים עם הקבוצה הראשונה, בבקשה. ההמצאה הראשונה, כן. נהוראי תכנן רחפן אישי שהופך כל אחד למטוס. בבקשה נהוראי.
להמצאה הבאה, מי ממציא? אלונה הכינה צמח שצומח במהירות האור. מעניין אלונה, בהצלחה אלונה. בואו נראה את ההמצאה, בבקשה. מה זה הדבר הזה? כמו שאמרתי לספר שלי, 100 על הרעיון, 0 על הביצוע. טוב, לקבוצה הבאה. אנחנו... הרשו לנו להציג את ההמצאה נאמבר 1. העוזר האישי מספר 1. אנחנו קוראים לו? ליבי! שלום, אני ליבי, החבר הכי טוב שלך. במה אוכל לעזור? וואו! היי ליבי! היי! אני רוצה לבדוק האם יש לך משוואה לבניית מערכת שעות בית ספרית, תאמר לי? יש לי מתכון לעוגיות שוקולד שיגרמו לכל אחד לחייך. אני יודע גם להקשיב, לשמח ולספר בדיחות. למה הדבורה הלכה לבריכה? למה? בשביל הצוף. ליבי, מעניין מאוד. של מי הרעיון הזה? שלי. בבית ספר הקודם שלי הייתי הרבה לבד, אז בניתי חבר. לא חבר, עוזר אישי. וואו, עוזר שלא עוזר בכלום, מדהים. סליחה מתוקה, אותי זה דווקא מאוד הרשים. כל הכבוד לכם. הקבוצה הבאה, בוא נראה. קבלו במחיאות כפיים סוערות את ההמצאה שלנו. קבלו את אליאנה! שלום, אני אליאנה, עוזרת AI מושלמת. במה אוכל לעזור? קראנו לאליאנה כמי שהמציאה אותה, אחותי הגאונה. אנה. המנהל, הם העתיקו מאיתנו. המנהל זה לא היי, תלמידים! תנו לנו בבקשה לשפוט ולראות בעצמנו. אנה, תציגי לנו בבקשה את הרעיון. אליאנה, מה המרחק מכאן לירח? 384,000 קילומטרים בממוצע. אליאנה, יכולה לעזור לי בעבודה בפיזיקה? לעזור? הכנתי אותה במקומך. אצלך במייל. קבלו. אליאנה, מה הסיסמה של קלוד לווי-פיי? טל מוסרי המלך 50. מה? לא זה לא? כן זה כן. נכון. שימו לב. אליאנה, איך אומרים ברוסית? אני אליאנה ואנצח את התחרות הזאת באמא שלי. Меня зовут Eliana, и я выиграю этот конкурс. באמא שלי. אליאנה, טובה יותר מכל עוזר, מכל AI, והיא בקלות יכולה להחליף כל אחד מאיתנו. אליאנה, תראי לנו למה את מסוגלת. שיר מספר 7, אליאנה תדהר. אני שמה שבא לי, רק אל תקראו לי בנאלית, לא נורמלי כמה אני טובה, יותר טובה מכל אחד שיגיד לי בלה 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 וזה לא מזיז לי, יודעת שתמיד